רוצים ליהנות מהרווחים, זה הגז שלנו, זה הגז של העם, זה לא שייך לטייקונים. שוב יצחק, הפריד את דלק נדל"ן מבעוד מועד מחברת דלק ועשה תספורת 1.4 מיליארד שקל לממן את הקידוחים מכספי הפנסיות, מכספי סגנים. ממשלת ישראל הפכה לזונה, היא מוכרת את אזרחיה. מניפולציות, דיסאינפורמציה, תעמולה שהטייקונים וחבריהם בממשלה שופכים על הציבור כדי לבלבל אותו. השוד הכי גדול שיש במתווה הזה זה העובדה שמאפשרים לברוני הגז לקחת את משאב האנרגיה, לקחת את הגז ולייצא אותו החוצה תמורת פירורים בשבילנו, ואז אנחנו נישאר בלי משאבי אנרגיה שהם גם זולים, גם נקיים יותר וגם שלנו. הנזק שמונופול הגז כמונופול הולך לגרום לכיס שלנו נאמד ב-100 מיליארד שקלים. אנחנו נמצאים חודשיים מאז שהתפטר הממונה על ההגבלים העסקיים במחאה על מתווה הגז הזה. איך זה יכול להיות שראש הממשלה שלי, שבמקום לגבות את הממונה על ההגבלים העסקיים בכל כוחו, גורם להתפטרותו ומשתמש בכל יכולתו ותבונתו הפוליטית לעקוף, לבטל, לדרוס ולמחוק את בית הדין להגבלים עסקיים? שמדבר של כל ההתנהלות של המדינה בנושא משק הגז כושלת, ועכשיו הם הולכים להעביר הסכם שיחזיק מעמד דורות קדימה וישפיע על ילדינו ונכדינו. נבחר ציבור שמבטיח לי שהוא יילחם את מלחמתם של החלשים, וכשהוא מגיע להיות שר אוצר הוא מפנה עורף לכל ההבטחות שלו. 050 684-55-84. זה הטלפון של שר האוצר משה כחלון, זה הזמן להזכיר לו מה הוא הבטיח: לפרק מונופולים, להיות חברתי, לפעול עבורנו. סמסו לו עכשיו.